אני נעמה אלסטנע, אני אמא לארבעה ילדים, אני גרה בלגיה, אני מנהלת רקמת המדבר, זה אחד מהפרויקטים של העמותה לשיפור מעמד האישה. אני עם היזמות של העמותה לשיפור מעמד האישה, שאנחנו יזמנו את העמותה, שאנחנו רוצים לעזור לעצמנו בעצמנו, כנשים מנהיגות יכולות להגיע לכל מקום ומקום. מתוך התעסוקה אנחנו מעצמות את הנשים, וכמו שאתם רואים את כל הרקמה מסביב, זה האמנות של הנשים הבדואיות, זה מהדמיון שלהם, סיפור של האישה, וזה הרקמה שאנחנו גם משווקים את המוצרים שלנו, שאנחנו בכל מקום, שגם אנחנו רוצים לשמור על המסורת שלנו. אני מאוד גאה בילדים שלי, יש לי בת שהיא מורה למתמטיקה, ויש לי בן עובד בחברה, ויש לי תאומים לומדים רפואה בחוץ לארץ. אני רואה בעתיד של הילדים שלי שמנהיגים בתוך החברה הערבית בנגב, שיש להם מקום ויש להם הרבה מה לתת בתוך החברה שלנו.